שלום, היום הנושא של השיעור יהיה מהי מציאות, תקשורת ומדיה. שמי סימונה וסרמן ואני מורה לתקשורת. אז מה נלמד היום? קודם כל נדבר מהי מציאות, למרות שזאת שאלה הכי בסיסית בעולם, אבל עדיין יש מקום לדבר ולשאול את השאלה הזאת, מהי. נברר את הקשר בין מציאות לתקשורת, האם התקשורת מציגה את המציאות כפי שהיא באמת, או שיש סוגיות אחרות לדבר עליהן בהקשר הזה. נברר שני מושגים שקשורים להצגת המציאות בתקשורת, אחד אובייקטיביות בתקשורת והשני סובייקטיביות בתקשורת. אז מהי מציאות? שימו לב לשקף, לציור הזה בשקף. איך אנחנו יודעים שמה שאנחנו רואים הוא אמיתי? שימו לב שהאיש עם השיער היותר ארוך ושחור בצד השמאלי של הציור, חושב שיש כאן ארבעה מוטות מהצד שלו. זה נראה כאילו שיש ארבעה מוטות. ואילו האיש מצד ימין, שמצביע גם הוא, מבחינתו יש שלושה מוטות. עכשיו, אנחנו לא יכולים להחליט לחלוטין בכמה מוטות מדובר, אבל אנחנו יכולים להבין מהציור המצחיק הזה, שלפעמים המציאות היא תלויה, או ההבנה של המציאות תלויה בזווית של ההסתכלות שלנו, מאיכן אנחנו עומדים, איך אנחנו מכוונים את המבט שלנו, שאנחנו יכולים לראות לפי המבט והזווית והמיקום, מציאות טיפה אחרת מאשר אילו היינו משנים את כל הפרמטרים האלה. אז מהי מציאות? בעצם אנחנו תופסים את המציאות באמצעות החושים שלנו, השמיעה, הראייה, המישוש, הריח והטעם, ולכן מטבע הדברים היא תמיד תהיה מוגבלת בצורה מסוימת, ותלויה בחושים האלה, היא תלויה בגורמים שונים. ומה קורה בתקשורת? איך אנחנו למדים על המציאות מהתקשורת, מתוכניות של חדשות או מתוכניות של תחקיר? אפילו המציאות שמופיעה בסרטים או בדרמות טלוויזיוניות או בתוכניות ריאליטי וכולי, אז בתקשורת אנחנו משתמשים בדרך כלל בחוש השמיעה והראייה. אנחנו עדיין לא ממששים את המציאות של התקשורת ולא מריחים אותה. בואו נראה את הסרטון הבא, וננסה להבין איך אפשר להשפיע עלינו רגשית באמצעות תמונה וצליל. יום יבוא, יום יבוא, במהרה בקרוב הוא יבוא, יום יבוא, יום יבוא. יוצרת את הסרטון כאן בכוונה כדי לשאול אתכם, אתם רואים כאן סדרה של אנשים שעוסקים בעבודות שונות, שבדרך כלל נחשבות לעבודות קצת יותר פשוטות, אנשים שעוסקים בשליחויות, אנשים שעובדים במכבסה או במאפייה או בחנויות, הם לא אנשים שיכולים, שהחברה בדרך כלל יכולה לקרוא להם כאנשים שהם חשובים מאוד במקומות העבודה שלהם וכולי, אבל כולם מסתכלים על איזושהי נקודה רחוקה ומחייכים, כלומר הם מרגישים טוב, ואנחנו יכולים אולי להבין באמצעות המבט הזה שהם מרגישים טוב לגבי העתיד שלהם, שהם רואים איזושהי נקודה רחוקה שמתייחסת לעתיד שלהם, הם רואים רחוק והם מחייכים. כלומר גם האנשים האלה שיש להניח שלא מרוויחים הרבה מאוד כסף, בכל זאת מצליחים לראות איזשהו עתיד טוב. והמוזיקה בעצמה מספרת לנו שיום יבוא ויהיה טוב. כלומר, כל הסרטון הזה, גם התמונה וגם המוזיקה והסאונד, מכוונים את הרגש שלנו לכיוון של אופטימיות, מרגשים ומייצרים איזושהי מציאות חיובית. ועכשיו בואו נראה מה המסר של הסרטון הזה. מהיום, פנסיה לכל עובד. בזכות, היכנסו לאתר pen.org.il. ההסתדרות. זהו המסר של הסרטון הזה. פנסיה לכל עובד שמוצעת על ידי הסתדרות העובדים. זאת אומרת, הסתדרות העובדים רצתה לספר לנו שהיא דואגת לעובדים, שעובדים בעבודות שלא מרוויחות הרבה מאוד כסף, היא דואגת לפנסיה העתידית שלהם. אבל אם היא הייתה מספרת לנו את זה ככה, כמו שעכשיו אני אמרתי, זה היה קצת מייבש, אולי זה לא היה כל כך מרשים, זה היה סתם נתון ענייני ולא מרגש. אבל היא בחרה את הסרטון שמשתמש בתמונה, באנשים, במבט מסוים ובמוזיקה, כדי לרגש ולייצר איזושהי מציאות
שמכוונת אותנו להרגיש משהו לגבי המסר היבש הזה. וזה גם נקרא להציג מציאות. שימו לב בשקף הנוכחי. אפשר לדבר על עוני ועל מצוקה כלכלית בשתי דרכים לפחות. אפשר, תסתכלו בצד הימני של השקף, תראו טבלאות, נתונים על אבטלה, מספרים, נתונים וסטטיסטיקות יבשות שיכולות להיכנס מאוזן אחת ולצאת מאוזן שנייה ולא לעניין אף אחד, כי הרבה מאוד אנשים לא מבינים בכלל בגרפים ובטבלאות ובמספרים. אבל אם אנחנו נראה אישה מבוגרת מאוד, יושבת בפינה בתחנה המרכזית, עם סק שבעצם מכיל את כל הרכוש של החיים שלה, ומנסה לאכול מאיזשהו גביע של קוטג' כי זאת הארוחה היומית שלה, אז פתאום גם אם אנחנו לא רואים את הפנים שלה, העוני והמצוקה הכלכלית מקבלים פנים אנושיות. זה סיפור אחד אנושי שמרגש אותנו הרבה יותר ומספר על אותה מציאות בדרך אחרת לגמרי. אז תראו שאפשר לספר מציאות בכמה דרכים ולעורר מחשבות ורגשות שונים, הכל תלוי באופן שבו מספרים בתקשורת. בשקף הזה ישנה התייחסות לנושא המאגרי העבודה, או פליטים אם תרצו, או מסתננים אם תרצו, אפשר לקרוא להם בכמה וכמה שמות, אנשים שמגיעים מאפריקה ועובדים כאן בעבודות שנחשבות להכי נמוכות בשרשרת העבודות בחברה הישראלית, ואיך מדברים עליהם וכותבים עליהם בשני כלי תקשורת שונים. אני אקרא את שתי הפסקאות ואני אעמוד על ההבחנה בין שני סוגי התיאור. מהי מציאות? מבקשי המקלט שגורשו לרואנדה חיים ברחוב, נחלאים וקוראים. אל תבואו לפה. רק מעטים מבין מבקשי המקלט שעזבו לרואנדה נותרו שם. שישה מהם סיפרו להארץ על מציאות חיים בלתי נסבלת. עם בואם הוחרמו המסמכים שלהם, הם לא מצאו עבודה ולא הכירו בהם כפליטים. הם היו תחת לחץ בלתי פוסק להגר למקום אחר באופן לא חוקי. זאת פסקה מעיתון הארץ. ובואו נקרא למטה פסקה אחרת שעוסקת באותו נושא. רוב בציבור לגרש את המסתננים. סקר ישראל היום והגל החדש חושף את עמדות הציבור בסוגיה השנויה במחלוקת. 58% תומכים בגירוש המסתננים שיחל בעוד חודשיים. 59% סבורים שאין לישראל חובה מוסרית כלפיהם מאחר ומדובר במאגרי עבודה ולא בפליטים. יהודה שלזיגר וכולי. והקטע הזה פורסם על ידי ישראל היום. שני עיתונים שונים לחלוטין שמפרסמים את אותה ידיעה או עוסקים באותו נושא בדרך אחרת לגמרי. הארץ קורא להם מבקשי מקלט. זה מושג שיכול לעורר אמפתיה. זה מושג שמראה אותם כבני אדם. הארץ גם מציג ציטוט של אחד מהם. פתאום יש לאנשים האלה קול משלהם והם מדברים בתור בני אדם. לעומת זאת, ישראל היום מתייחס אליהם כאל מסתננים. מסתנן זה מישהו שאנחנו רוצים לעצור ולגרש בחזרה. אנחנו חושבים שהוא אויב, שהוא מאיים עלינו. מביאים כאן סקרים ואחוזים ומראים עמדה שהיא נוגדת את הקבוצות הרבות האלה של מאגרי עבודה. אז תראו, אותם אנשים שהסטטוס שלהם שנוי במחלוקת במדינת ישראל, ששני כלי תקשורת מראים את המציאות שלהם בדרכים שונות לחלוטין. אז מה קורה עם המציאות שלנו כפי שהיא משתקפת בתקשורת? וכאן נכנסים שני מושגים מאוד חשובים. אובייקטיביות. האם המציאות בעיתון הארץ מיוצגת באופן אובייקטיבי? האם המציאות בעיתון ישראל היום מיוצגת באופן אובייקטיבי? אז מהי אובייקטיביות בתקשורת? מצב שלא נוטה לצד אחד במחלוקת. חסר אינטרס אישי, בלתי תלוי, מאוזן. סיקור עיתונאי אובייקטיבי הוא סיקור יבש שמוסר עובדות. זאת אומרת, אם אני עיתונאית, למשל שמדווחת על נגיף הקורונה, אני אמסור פרטים על הנחיות משרד הבריאות, ממש עובדות, כמה נדבקים, כמה חולים, איך אנחנו מונחים לפעול בסגר, פתרונות אפשריים וכו' וכו', באופן הכי עובדתי שיש. אני צריכה להפריד את הדעות שלי מהעובדות שאני מציגה, ולהשאיר את המחשבות שלי מחוץ לדיווח החדשותי. זאת הצגה של דברים שהיא אובייקטיבית. ומהי סובייקטיביות? בדיוק ההפך. העיתונאי נכנס לתפקיד. התבוננות מזווית ראייה מסוימת, אישית, שאינה מתבססת רק על העובדות,
אלא על מחשבות, רגשות ותחושות. לדוגמה, סיקור עיתונאי סובייקטיבי, למשל, אם אני כותבת טור דעה על מה שקורה בזמן הקורונה, ואם אני תומכת במדיניות הממשלה לסגר ולהגבלה של תנועה וכולי, אז אני מציגה את זה בצורה תומכת, בצורה מפרגנת, אני מראה את היתרונות וההפך. אבל השאלה הגדולה היא, האם החלוקה בין אובייקטיבי לסובייקטיבי היא רק בין עובדות לדעות? חישבו למשל עם, עד כמה אובייקטיבי הדיווח של ישראל היום ושל עיתון הארץ בהקשר של מאגרי העבודה או המסתננים, איך שתרצו לקרוא להם. שאלות למחשבה לסוף השיעור. עד כמה אפשר לתאר את המציאות באופן אובייקטיבי? חישבו עד כמה באמת תיתכן אובייקטיביות בדיווח של התקשורת. ואיך נדע לזהות שמה שמתקבל מהתקשורת הוא עובדות או דעות? יכול להיות שזה שילוב בלתי מורגש ביניהם. יכול להיות שאלה דווקא עובדות שמוצגות כדעות. משימות סיכום. קודם כל, אני מציעה עבודה אישית. בחרו נושא בחדשות ואתרו את ההצגה שלו גם בשני כלי תקשורת שונים. אותו נושא, למשל, העיתונים ישראל היום ועיתון הארץ, קצת בדומה למה שעשיתי עם מאגרי העבודה, אבל בנושא אחר ולא חסרים נושאים אקטואליים. חישבו מהם ההבדלים בהצגת המציאות, אותה מציאות ואותה ידיעה חדשותית, למשל אולי השבעת הממשלה, בכל אחד מכלי התקשורת, אפילו כשמדובר בעובדות, וחישבו למה זה קורה ואיך זה מתקשר לאובייקטיביות. עד כאן, אתם מוזמנים להצטרף לחלק ב' אחרי ההפסקה.
שלום, חזרנו להמשך השיעור שעוסק במהי מציאות, והחלק השני יעסוק באופן ספציפי יותר בנושא של משל המערה. אני סימונה וסרמן ואני מורה לתקשורת. אז מה נלמד היום? נדון קצת יותר בהרחבה במשל המערה של הפילוסוף היווני הקלאסי אפלטון, ונבדוק איך זה מתקשר לנושא של תקשורת. אז האם החלוקה, זאת שאלה שגם דיברנו עליה בחלק הקודם, האם החלוקה בין אובייקטיבי לסובייקטיבי היא רק בין עובדות לדעות? האם ייתכן מצב שבו אנחנו מתארים בעצם עובדות לכאורה, אבל באופן שמכוון את הדעות לכיוון מסוים? שימו לב לתמונה הזאת בשקף. אתם רואים בעצם בתוך התמונה סיטואציה של שני גברים, אחד רודף אחרי השני, כשהימני מחזיק בידו סכין. והשני, השמאלי, בעצם רץ מפניו ונס. אבל אם הצלם שבתחתית הציור יצלם רק קטע אחד מתוך הסיטואציה הזאת, הקטע שמוקף בעיגול אדום, בעצם יצא שהרגל של הנרדף נראית כמו יד חמושה בסכין, שמאיימת בעצם על האיש שרודף אחריו. זאת אומרת שאם יצלם הצלם רק את הקטע שמוקף בעיגול אדום, הסיטואציה היא הפוכה אפילו. במקום רודף, הוא הופך לנרדף, וההפך. וכך התקשורת יכולה לפעמים להציג מציאות חלקית, אבל שיכולה לתת לשפוך אור שונה לחלוטין על מה שקורה באמת במציאות, ולכוון על ידי כך את הדעות שלנו. איך נדע שתיאור המציאות שאנחנו מקבלים ממקורות שונים, ממהדורות של חדשות, מרדיו, מאתרי אינטרנט בנייד שלנו, מכל מיני מקומות, מעיתונים מודפסים, היא אכן באמת מה שקורה מסביבנו? אז תתפלאו, אבל על השאלה הזאת ענה כבר לפני 2400 שנה הפילוסוף היווני אפלטון, והוא הציע תשובה אפשרית לכך, וכתב את משל המערה. אנחנו נצפה בסרטון אנימציה שממחיש את הסיפור של משל המערה הקלאסי, ושימו לב לכל הפרטים בסיפור המעניין הזה, ואני אדבר עליו בהמשך. דמיינו אסירים שמיום יוולדם היו קשורים, עמוק בתוך מערה. הם קשורים ואינם יכולים לראות דבר, מלבד הקיר הנמצא מולם. מאחוריהם דולקת אש ומתרחשת פעילות רבה. מדי יום אנשים וחיות עוברים מאחוריהם, מנהלים פעילויות והתרחשויות. הצלליות של האנשים והחיות יוצרות תצוגה מגוונת על גבי הקיר, והאסירים לומדים את ריקוד הצלליות שמולם ונותנים לו הסברים ופרשנויות. המצטיינים והחכמים ביותר מבין האסירים הם אלו שהסבריהם לגבי הצלליות הם הכי טובים. הקיר הזה הוא העולם היחיד שהאסירים מכירים. צללים ועידוד קולות. עכשיו דמיינו שהאסיר מצליח להשתחרר ולצאת מהמערה. אחרי שעיניו מסתגלות לאור הבוהק שמחוץ למערה, האסיר המשוחרר יראה את העולם שמחוץ למערה בפעם הראשונה. זהו משהו שהוא עדיין לא חווה, ואפילו לא יודע איך לתאר אותו. האסיר בוחר במקום לברוח לחזור לחבריו על המערה ולספר להם על העולם האמיתי שבחוץ. כיוון שהוא לא מסוגל אפילו להסביר להם בצורה ברורה את מה שראו עיניו בחוץ, הם לא מאמינים לו ומסרבים להשתחרר מהמאסר וללכת אחריו. גם אותו ואת הסבריו הם חווים בדרך היחידה שהם יכולים, כעד במערה וצללית על הקיר. הם לא מסוגלים להבין אותו ואת תיאורו לגבי העולם האמיתי שבחוץ, ונשארים כלואים במערה החשוכה. Thank you.
אז מה בעצם למדנו ממשל המערה? מה אפשר ללמוד ממה שקרה שם? יכול להיות שאנחנו יכולים ללמוד שיש אנשים שחיים עם ידע מוגבל ולא מעוניינים לדעת מעבר לכך. פוחדים, לא חושבים שיש מידע נוסף מעבר לכך, או שבאמת לא מעוניינים לדעת, זה נוח להם. ולעומתם, יש אנשים סקרנים דווקא, שלא חוששים ללמוד, שלא חוששים פתאום לפגוש מציאות או מקורות מידע שונים לגמרי, שאולי אפילו שומטים את הקרקע מתחת לרגליים שלהם, אבל יש בה אמת במציאות החדשה הזאת. הם לא חוששים לחקור ולשאול שאלות. חישבו באיזו קבוצה אתם נמצאים, לפי דעתכם. עכשיו, איך אפשר לקשור את משל המערה לתקשורת? איך אפשר למצוא את הקשר בין האנשים, תושבי המערה, שחיים ורואים מציאות מסוג מסוים, לבין מה שאנחנו חווים כצרכנים של תקשורת? שימו לב, בצד השמאלי התחתון של השקף, יש כאן תמונה שמחולקת לשלושה חלקים. אם נסתכל בחלק השמאלי ביותר של התמונה, אנחנו נראה, החלק שהוא יותר שחור לבן, אנחנו נראה חייל שמאיים על חייל שיושב ונמצא קצת בחוסר אונים. הוא מכוון עליו את הרובה שלו. אנחנו מפרשים את התמונה הזאת כתמונה שבה חייל שעומד מאיים על חייו של חייל שיושב והוא ממש חסר אונים. זו תמונה אלימה, נכון? אולי גם לא צודקת. אם נעבור לצד הימני של השקף, של התמונה, רק לצד הימני השחור ולבן, נראה את אותו חייל חסר אונים, שעומד לידו חייל נוסף ומשקה אותו במימייה. פתאום אנחנו רואים חייל חזק שעומד, שמשקה במימייה חייל שיושב והוא במצוקה, ואז אנחנו מגלים תמונה שהיא תמונה של אמפתיה, של חמלה, של אנושיות, של עזרה. למעשה, התמונה המלאה היא באמצע, במרכז התמונה, בצבע גם. למעשה, הסיטואציה היא סיטואציה של חיילים מצבא ארצות הברית, שמחזיקים בשבי חייל בצבא עיראק, במסגרת מלחמת עיראק, ונכון שהם שומרים ומשגיחים עליו, אבל הם גם הומניטריים כלפיו ומשקים אותו. וזאת המציאות המורכבת, שלפעמים אנחנו צריכים לנהוג בקשיחות, אבל גם באנושיות כלפי בני אדם, ולא רק באופן חד צדדי לנהוג באלימות או לנהוג באמפתיה, כאשר אם מישהו רואה רק את הצד השמאלי או אם מישהו רואה רק את הצד הימני, אז הוא מקבל מציאות חלקית, מעוותת, שקרית, לא מורכבת ולא אמיתית, וזה מכוון את הדעות שלו כלפי הסיטואציה הספציפית הזאת. אז גם כשהתקשורת מתארת או מדווחת או מסקרת מציאות, היא עושה את זה באופן חלקי ומגמתי הרבה פעמים. חישבו על זה ואל תשכחו את זה. לעתים באופן מכוון ומתוך אידיאולוגיה, זאת אומרת עיתונאים ועורכי חדשות יכולים לחיות במדינות שיש בהם משטר, שמכוון את התקשורת לסקר בצורה מסוימת, אבל לעתים באופן לא מכוון, כי מדובר פשוט בבני אדם. ועיתונאים הם בני אדם, ועורכים של מהדורות חדשות הם בני אדם, ויש להם דעות, וקשה להם מאוד להסתיר את הדעות האלה ולהיות אובייקטיביים כפי שנדרש. שאלות למחשבה לסיום השיעור. האם מי שנשען על מקור מידע אחד, כאילו נמצא במערה, דומה לזו של האסירים, כלומר הוא ממש מסרב לשמוע על אפשרויות אחרות. יכול להיות שאתם חשופים לאתרי חדשות מסוימים, לפורומים או לקבוצות פייסבוק מסוימות, או לקבוצות וואטסאפ מסוימות, שבהן יש דעות מסוימות שמסתובבות, ואנשים מחזקים אחד את השני, ואתם לא מוכנים לשמוע דעות או מקורות מידע אחרים לגמרי, כי זה לא מעניין אתכם, כי אתם מתנגדים לזה, כי זה אולי קצת מפחיד ומאיים. חישבו על זה, כי זה יכול באמת לפגוע ביכולת שלכם לגבש דעה מורכבת יותר. האם כשהתקשורת מציגה עובדות או עובדות או מציאות, זה דומה קצת לצלליות של המערה? האם אנחנו מקבלים את אותה המציאות החלקית מכל ערוצי התקשורת? 12, 13 ו-11 כאן, האם יש מקורות אחרים? משימות לסיכום. ההצעה הראשונה שלי היא עבודה בזוגות. חישבו על סיטואציה בין שניים, תתחלקו לזוגות וחישבו על סיטואציה בין שני חברים, שכשמצלמים אותה משתי זוויות שונות, היא מקבלת משמעות שונה לחלוטין.
אני נותנת את זה לתלמידים שלי בכיתה י' והם עושים את מטלות, הם מביאים את המטלה הזאת בצורה מוצלחת ביותר, הם מצליחים להגיע לתוצרים מעניינים, להגיע, להמציא סיטואציה שהיא אחת, אבל לצלם אותה משתי זוויות כך שהיא תתקבל בצורה שונה לחלוטין. הציגו את שני הצילומים זה לצד זה וחישבו. מה זה אומר על האופן שבו אנחנו רואים, מציגים ותופסים את המציאות סביבנו? קצת כמו התמונה של החיילים בעיראק. ועבודה אישית שאני מציעה, התבוננו בשני שערי העיתונים, שאתם רואים כאן מצד שמאל, של ידיעות אחרונות וישראל היום. כיצד תוכלו להסביר את ההבדלים ביניהם לאור משל המערה? שימו לב שאלה שתי כותרות, שני שערים של עיתונים, שיצאו באותו היום, באותו תאריך, ועוסקים במשבר של הקורונה. בישראל היום מוצגת בפונט גדול ובצבע שחור ובתמונות גדולות, התוכנית לטיפול באלפי חולים. לעומת זאת, בידיעות אחרונות, הכותרת באדום היא, הרופאים חשופים, המעבדות לא עבדו. שימו לב איך שני כלי תקשורת מציגים באותו היום, את אותה המציאות כביכול בצורות שונות לחלוטין, וכתבו את ההבדלים, וכיצד אפשר להסביר את ההבדלים לאור משל המערה. תודה שהשתתפתם בשיעור, ולהתראות.